ערב טוב לכל הצופים ומזל טוב לחתן ולכלה. והערב, לאחר המון הכנות וציפייה מרובה, כולנו שמחים לחגוג עם הזוג המקסים, קרן ונתי. נתחיל מיד עם הכתבה הראשונה. נתי ידוע כאוהב טיולים ונהנה בחיק הטבע, אך מה עם קרן? האם היא נגררת אחריו רק כדי לרצות אותו, או שהיא עושה זאת מרצונה החופשי ובאהבה? כל זאת ועוד בכתבה הבאה. בוקר חביב לכולכם, השבת נטייל בנחל זחלילים, מיד נצעד בשביל בו צעד חבורה בחצותו את דרך הים, ואם יתמזל מזלנו נוכל לראות גם את פרח החלבור הנדיר. אוקיי חברים, מיד נעלה אל ראש המפל ונוכל לאכול ארוחת בוקר שהכילה לנו קרן חביבתנו. רגע, לא הבנתי, הארוחה הזאת עוד הגשה או בופה? קודם כל, דברי חלש. אנחנו אורחיו של הטבע, את מבריחה את כל הציפרים. רגע, איך נאכל? איפה קרן? מישהו ראה את קרן? איפה קרן? בדיווח שהגיע כרגע נמסר כי משטרת ישראל מבקשת את עזרת הציבור בחיפושים אחר קרן. תאורה לבשה ג'ינס כחול וחולצה שחורה, בעלת שיער שחור ומבנה גוף רזה, גובהה גבוה מאוד. כל היודע דבר על מקום הימצא, נא לפנות לטלפון. רגע. כן. אנו מקבלים כרגע דיווח שקרן נמצאה. טיול בשטח? נראה לכם? הצחקתם אותי. קרן ונתי ידועים כזוג מהאגדות. קרן כידוע לכולם יפהפייה, ונתי בתפקיד הנרדמת. אז יצאנו לרחוב לשאול את הקהל הרחב מה דעתו על הזוג המקסים. וכעת לעוד כותרות. משטרת ישראל מחפשת אחר צמד הפושעים העונה לכינויים פרינססה ובובי. מחקר רפואי העוסק בסגולותיה של הפטרוזיליה הסתיים בהצלחה. 50% ממשתתפי המחקר העידו כי פטרוזיליה נותנת לך כנפיים. 50 הנותרים דיווחו כי לא השתפרו להם כלל כישורי התעופה,
אך בנוגע לנושאים אחרים, התוצאות היו בלתי רגילות. מלצר פוטר מעבודתו כיוון שסרב להגיש קערת מים ללקוח. המלצר בתגובה, אינני נוהג לסרב להוראות הממונים עליי, אך הפעם הרגשתי שזה גדול עליי. ובהמשך לידיעה שפרסמנו לפני מספר דקות, הותר מקום מסתורם של צמד הנוכלים. פרינססה נלכדה והובאה למעצר. אך בובי משום מה הצליח לחמוק מידי השוטרים. וכעת נעבור ללהקת הבית עם השיר החדש שלהם, הקלה בעומס החום. קבלו אותם. הקלה בעומס החום, take one. סינים, אני צריך להביא סינים לצילומים האלה. קאט. אקשן. טייק 16. חבר'ה, בואו נראה איך הם עושים את זה עכשיו כמו שצריך. אקשן! אבל למי שעדיין לא כואבות הרגליים מהריקודים, מתבקש לחזור מיד לרחבה. המשיכו ליהנות ולשמוח עם הזוג המקסים קרן ונתי, ואל תשכחו שיש לנו פה חתונה נהדרת.